פעם, לא כל כך מזמן, הייתה ילדה ושמה מיה. מבחוץ היא נראתה רגילה, ממש כמו כולם. אבל בפנים, הראש שלה היה מלא במחשבות ושאלות. מיה חלמה לעוף על החיים ולעוף בזכות היכולות והכישרונות שלה, ובעיקר לעוף מתוך האור הפנימי שבה. אבל מיה לא כל כך ידעה איך להוציא את כל הכישרונות שלה החוצה, ובכלל לא ידעה איך להגיד לעולם שהיא מוכשרת, כי מי יאמין לה אם היא לא מאמינה בעצמה. יום אחד, בשדה ליד הבית, מיה מצאה נוצה זהובה. הנוצה הייתה עדינה, כמעט שקופה ומנצנצת, ולידה היה מונח פתק קטן שכתוב בו, מי שרוצה לעוף צריכה קודם להעז לקפוץ. מאותו רגע שמיה מצאה את הנוצה, היא נראתה פתאום שונה, כאילו משהו בה התחיל לזהור ולהתרגש. אבל אז, בדיוק ברגע הזה, הופיעה המכשפה של הספק. היא הייתה קרובה אל מיה, וכאילו לחשה לה מתוך הראש שלה, את לא באמת יכולה, את תיפלי, בשביל מה לך לנסות בכלל? והלב שלה התכווץ בכל פעם כשהיא שמעה את המכשפה. בלילה, בדיוק כשהכל מסביב היה שקט, הופיעה פיה קטנה עם כנפיים עשויות מכוכבים. היא ישבה ליד כרית השינה של מיה ולחשה לה, מיה, את לא צריכה לדעת איך לעוף, את רק צריכה להעיז. את נולדת עם כנפיים שקופות, הן פשוט רק צריכות שתאמיני בהן. אני מאמינה בך, הגיע הזמן שתאמיני גם את בעצמך. ובבוקר, מיה יצאה שוב לשדה, אך היא לא הייתה לבד. היא דמיינה את הפיה בתוך כיס החולצה שלה, ובדיוק כששוב התחילו הקולות של המכשפה, מיה עצמה את עיניה, ונזכרה בפיה שבתוך כיס החולצה שלה. היא עצמה את העיניים ושמעה את כל המילים הטובות שהפיה אמרה לה בלילה. לאט לאט כל הרעשים של המכשפה נעלמו להן, ובפעם הראשונה מיה לא ניסתה להיות מושלמת, היא גם לא ניסתה להרשים, היא רק הייתה היא. והיא קפצה, וואו! לא גבוה, אבל מספיק בשביל שזה יהיה לה משמעותי, ויותר גבוה משאר הפעמים שהיא ניסתה. ופתאום היא הרגישה כלילה, כאילו אין לה משקל, כאילו היא כל הזמן יכולה לעשות את זה ולקפוץ הכי גבוה שהיא יכולה. הלב של מיה שמח והתרגש מאוד. ומאותו יום, ככל שהיא קפצה והעיזה יותר, היא שמעה את קולה של הפיה שלחשה לה בקול ברור ונעים כל כך. לעוף זה לא להיות הכי טובה, זה להסכים להתרומם גם כשאת קצת מפחדת. וכולנו מפחדים לפעמים, אבל זה לא עוצר אותנו מלנסות. ומאז, בכל בוקר, היא נוגעת בליבה ושואלת אותו בשקט, היי לב, לאן ארצה לעוף היום?